שוכחים מחשב, שוכחים פלאפון, שוכחים... כן, זה מה שאני אומרת, אבל תינוק לשכוח, זה... חמור מאוד, איך קורה דבר כזה? אני לא יודעת אם זה שאלה. אבל השוטר בדרך כלל הוא אמר שלא נוסף להישאר. לא, אסור לו לנסוע. יש כאן שוטר שאני אומרת, אבל תינוק לשכוח, זה אין מה... חמור מאוד, איך קורה דבר כזה? אני לא יודעת אם זה שאלה. אבל השוטר בדרך כלל הוא אמר שלא נוסף להישאר. לא, אסור לו לנסוע. יש כאן שוטר שאני אומרת.